אפרתוש, אני מאחלת לך שתהיה מאושרת ובריאה עם כל המשפחה עד 120 מסבתא יהודית, שתהיו בריאים כולם, נשיקות. הרבה מזל טוב ליום הולדתך, אוהב אותך, תמיד אהבתי אותך, ושתהיי בריאה, תרגישי טוב, תהני מהחיים, וכל טוב שיהיה לך. המון מזל טוב ליום ההולדת עד 120, תמשיכי להיות כזאת יפהפייה ומקסימה, הרבה בריאות ונחת ונישואים יציבים ונחת מהילדים, והאימא שלך אוהבת. לאמא הכי שיש. אמא שלי היא נפלאה, אישה שמעניקה חום ואהבה. את הלב תמיד היא נותנת, וחיוך כמו שלה אין, היא פשוט כובשת. אמא שלי, אין לי מילים לתאר, את פשוט אדם נפלא ביותר. אמא שתמיד טורחת ועוזרת, אמא של חום, אמא של אהבה, אמא שנותנת את כל הנשמה. מקשיבה ועוזרת והיא תמיד פותרת. זוהי אמא שלי, אישה מיוחדת. אמא שתמיד תדע איך להגיע ללב ולהרגיע את הבכי. אמא שתמיד תקשיב לכל מילה ושתמציא את הגלגל מחדש בשבילי. אמא שתהיה שם בשבילי, שלא יהיה אף אחד, היא זאת שתיתן לי את חייה, את ליבה, את נשמתה ואת כל חייה. אמא שתילחם באהבה למעני ותלך בתוך אש למען השרי. אמא שאין לה תחליף, אמא מספר אחת. אמא אין כמוך בכל העולם. אנחנו רוצות לאחל לך שתמשיכי להיות כמו שאת ושתזכי באושר ואושר והצלחה בכל מעשה ידייך. מזל טוב ליום הולדתך, תישארי כמו שאת, לא צריך יותר ולא צריך פחות. לדעתנו את פשוט מושלמת. מאיתנו באהבה רבה, כמובן שיבה לחיבוקים טובים, אבא אורי וזיו. שלום אמא, אני מאחלת לך שיהיה לך המון אושר, שמחה, ואני כאן בשבילך, שיהיה לך, שאני עושה לך לב, והאישה הכי יפה בעולם. הרבה מזל טוב, הרבה שמחה. אני אוהבת אותך המון. אני מאחלת לך שיהיה לך גם אושר. יום הולדת היום, יום הולדת לאפרת. מזל טוב אחותי, אנחנו אוהבים אותך עד סוף העולם, נשיקות. מזל טוב אפרתוש, מהמקום הקבוע שלנו, תתגעגע אליי. אפרתוש, מזל טוב עד 120, בריאות איתנה, זוגיות יציבה, הצלחה עם רן, עם הבנות, אוהבים אותך, תמשיכי להיות יפה כמו שאת, ושכל מה שתבקשי הוא יהי. אוהבים אותך מאוד. יש לך את הברכה גם ממנש וגם מארגמן. מזל טוב. מזל טוב. היי אפרת. אפרת המהממת, מזל טוב יקרה שלנו, שיהיה לך המון מזל טוב, אוהבות אותך ונשיקות. כן, כפרה עלייך, החברה הכי טובה שלי. מאחלת לך המון אושר, שמחה, הצלחה ולחיים טובים. את חסרה לנו. כן, מתגעגעים. ביי. רצינו לאחל לך מזל טוב ליום הולדתך. עד 120, מאחלות לך בריאות, אושר, אהבה, הצלחה, נחת מהילדים, סקס, הרבה מאוד, והצלחה במקום החדש. אוהבות אותך מאוד, את עושה פה מאוד. היי אפרת, שיהיה לנו מזל טוב, עד 120, הרבה אושר ובריאות, תמשיכי להיות כוסית כמו שאת, רזה, בלונדינית, לא חכמה עם מה לעשות, וזהו, שכל מה שתאחלי לעצמך יתגשם, ואל תשכחי את החברות שהצמיחו אותך להיות כזאת בחורה מוצלחת. ביי.
מתים עלייך, מזל טוב, שיהיה לך הרבה הצלחה ובמקום החדש אנחנו כבר מתגעגעים אליה. זהו. מה שהיא אמרה.